נקסט, אוסטרליה או ניו זילנד? מה, איפה עדיף לטייל, אוסטרליה או ניו זילנד? תלוי באופי הטיול. אם אתם רוצים לעשות טרקים, לכו לניו זילנד. אם אתם רוצים לעשות רואו טריפ וצלילות, לכו לאוסטרליה. כל כך פשוט. אם אתם רוצים את שניהם, לכו לשניהם. אם אתם רוצים את שניהם בזמן קצר, לכו לשניהם בזמן קצר, אם יש לכם את הכסף לזה. אם אתם רוצים את שניהם בתקציב קצת יותר נמוך, טוסו לאוסטרליה ואז תטיילו בתזמניה הספציפית. באזור הדרום הערבי של תזמניה, מקום פיצוץ שתיירים ישראלים לא מגיעים לשם. ממליץ בחום. אפשר לעבוד, יש יותר אופציות עבודה באוסטרליה גם. אז אם אתם באים לעבוד, אוסטרליה זה גם טוב. יותר ידידותיים לעבודה. הוויזה יותר ידידותית לעבודה, אם אתם עושים working holiday. הבא.